קבלה אמיתית, לא לפספס יום אחד. יש כאן תלמידים בוגרים יותר, בכיתות ט' וי', אני יכול להגיד שהם שומרים כמה שיותר לא לפספס יום אחד. תלמדו מהם, תלמדו מאנשים אחרים שקיבלו על עצמם, ובעזרת השם תלכו מחייל לחייל. תודה רבה לכל הצוות, תודה רבה לרבנים, תודה רבה לכל הישיבה, תודה למי שטעד לסעודה, לבדיאל, לאחות שלכם, תודה רבה לעובדים הסוציאליים, תודה רבה לכולם. דוקטור דייבי דיבר על הזמן של תפילין, על השנים הרבות, ברוך השם, הוא לא חיסר תפילין, ועל עוד הרבה יהודים כמוהו. כדי שתכירו תלמידים יקרים בערך הזמן, חזקי דאג לכם למתנה לבר מצווה לשעונים. השעון מורה על הזמן, והשעון היקר שתקבלו גם נותן לכם את ערך הזמן. אנחנו נתכבד להזמין גם את דורות וגם את רבי לחלק את המתנות שלנו. תודה על הדיבורים. שיהיה בעזרת השם בשמחה, בשמחה, בשמחה.